איזה יום של חג. שוב אנחנו רואים אותנו מתכנסים כולנו לחנוך מתקן חדש, מפואר, קיי, כראוי לקריית אונו, שתמיד נתחדש. שפו לכל העוסקים במלאכה. איזה כיף להיות כאן היום ולהיות במעמד המרגש הזה של פתיחת אולם צ'יינין המחודש. מגיע לעיר שלנו אולם כזה יפה. השקענו בו הרבה מאוד כסף, הרבה מאוד אהבה, הרבה מאוד מאמץ. החלפנו פה את הכיסאות ואת הפרקט וצבע ועבודות בנייה מסיבית וצנרת וחשמל, וקיבלנו אולם חדש ל-20-30 שנה הבאות. יש לנו פה אירוע שבו יופיעו להקות המתנס, שואו, דרך הקצב. יש לנו משחק כדורסל מהמם בין נבחרת התיכון בן צבי לבין נבחרת העירייה. המשחק הזה הוא משחק ידידותי למרות האמות הידוע בין שתי הקבוצות הללו. משחק קשה, זה הקלאסיקו של הכדורסל של קריית אונו. אנחנו ניתן פייט וכנראה ננצח את החבר'ה הצעירים על אפם ועל חמתם. מתכוננים למשחק הזה מלא, אנחנו שמחים שסוף סוף יש לנו אולם שמשופץ והוא ממש תורם באמת לספורט בכל קריית אונו ובתיכון בן צבי, ואנחנו הולכים לתת בראש היום. אני שחקן ספסל, גם באופוזיציה וגם ספסל. יהיה לנו משחק קשה מול הנוער שלנו, נראה בכמה נפסיד,